לגבי מי שמחזיק את מניית טבע היום. אבל הפעם סיפור הפוך, תביעה ייצוגית שמוגשת בימים האלה נגד חלל עבודה ומועדון עסקים לנשים על אפליית גברים. כתבתנו שירה הדס נקרת מביאה את הסיפור הזה, שלום. כן, שלום. אז מדובר בעצם במיזם שהמטרה שלו היא לקדם נשים בעסקים, לקדם נשים גם בהייטק, בעצם לאפשר להם סביבת עבודה, מרחב עבודה שנועד להעצים נשים, לתת להם כל מיני תכנים כאלה, והם הוקמו ממש לפני חודשיים, שלושה נפתחו. מדובר במיזם די חדש של כמה נשות עסקים והייטק שהקימו אותו כדי לתמוך בנשים, גם בנשים צעירות בעסקים, ובשבוע האחרון מוגשת נגדם בקשה לתביעה ייצוגית על אפליה של גברים. בעצם התובע אומר, ביקשתי להירשם ולשבת בחלל העבודה של הנתבעות, של המיזם הזה, ולא אפשרו לי לעשות את זה כי אני גבר. כן. עכשיו, בעצם הטענה שלו שכמובן מדובר באפליה ושאין סיבה להפלות גברים מלשבת במתחם עבודה הזה, וכמובן היזמות אומרות, לא מדובר באפליה, אנחנו כן מאפשרות לגברים להיכנס לאירועים מסוימים, אבל המיזם פשוט לא נועד לך, אתה לא צריך העצמה נשית כי אתה לא אישה. כן, יש לזה סוג של היגיון, אבל גם אי אפשר לשלול את ההיגיון של הצד השני. בוא נצרף אותו, את התובע, לירן ינקוביץ', שלום לך. שלום, שלום. טוב, גם לך. למה בכל זאת להתעקש להיכנס לתוך מועדון עסקים לנשים? מה פסול בזה שנשים מתאגדות ומקימות מועדון עסקים שלהם כדי להביא להעצמה נשית? מה רע בזה? למה, סליחה על המילה, למה להידחף? כן, אני אגיד לך, אנחנו היום, בעידן של היום, אנחנו נמצאים היום בימים מאוד שמחים, בעיר תל אביב, המתחם הזה נמצא בעיריית תל אביב. כן. אנחנו נמצאים בימים של אירוויזיון, של קמפיין מיטו, שבאמת פקד את העולם כולו בשנה האחרונה, שבמסגרת אותו קמפיין, בעצם אותו מין נשי, שעליו אנחנו מדברים, חורט על דגלו שוויון, זכויות, ליברליזם, קידום, והנה אנחנו מוצאים את עצמנו, לפני כחודשיים, שאני פניתי לאותו מתחם עבודה, ביקשתי לזכור את שירותיו לצרכי ישיבות, ופשוט אסרו עליי להיכנס. אסרו עליי להיכנס מהסיבה שאני גבר. אלא מה שאותי קומם, זה שהם אמרו לי, במידה ויש לך צפות עסקית עם אישה, אז תוכל להיכנס. הדבר הזה מבחינתי לפחות בסוציאטית. אבל אתה מבין שהמתחם הזה מיועד להעצמה נשית. אתה בוודאי יודע שנשים, למרבה הצער, כן? נשים מסתכרות פחות מגברים. נשים בהיריון מופלות. נשים מתקדמות פחות, מכל מיני סיבות. גם בגלל ענייני הריון וגם בגלל גידול ילדים שבדרך כלל מוטל כתפיהן. מותר לנשים להתאגד, סליחה? וגם בגלל אפליה. וגם בגלל אפליה, כן, בוודאי, לא, אני אומר, חלק מהעניין זה גם אפליה שהיא לאו דווקא במקומות העבודה, אבל יש, נאמר, תאים משפחתיים שהם פטריארכליים, כן, יש שלטון גברי כזה. ואתה אומר, יש 100 חללי עבודה מסביב שהרוב של היושבים בהם מוגברים. ומעבר לזה, יש מקום להעצים נשים, אז למה אתה לא מאפשר להם את זה? כי אם אתה תיכנס לשם כגבר, ייכנסו עוד גברים, ואז הם לא יוכלו להפיין את עצמם למטרה מאוד מאוד חשובה להעצים נשים. תשמע, אני מטבעי, אני פמיניסט, אני בעד העצמת נשים, אבל אני חושב שלסגור מתחם, מקום ציבורי לפי חוק, ופשוט לעצור כניסה מחמת מאפיין אובייקטיבי כזה או אחר, היא פסולה ברוח התקופה של ימינו. עם כל הכבוד, אני באמת לא הצלחתי להבין גם מהתשובות שקיבלתי, למה לגבר אסור להיכנס למקום ציבורי. זה מנוגד לפי חוק. לא, זה לא שאסור להיכנס, לא מדובר, לא יעיפו אותך החוצה המאבטחים או המאבטחות. הכרטיס כניסה שלי הוא פשוט פסול, אני לא יכול להיכנס, אלא אם אני בשותפות עסקית עם אישה. זה פשוט מייצר גם תת אפליה בין גבר לגבר. אם גבר יש לו ממון ויש לו שותפות עסקית עם אישה, הוא רשאי והוא קשיר, וגבר שאין לו שותפות עסקית עם אישה, לא יכול, זה אבסורד לחלוטין. זה פשוט מייצר תתי אפליה בין גברים לגברים, ובוודאי ובוודאי אפליה בין גבר לאישה. תגיד, אם היית חי בעולם הפוך, שבו גברים באמת מסתכרים פחות ומתקדמים פחות, והיית אומר לעצמך, אתה יודע מה, אני חי במדינה דמוקרטית וזה המצב, בכל זאת אני רוצה להתאגד, אני אקים איזה מועדון שהוא לגברים בלבד, ואנחנו נלמד אחד את השני איך בכל זאת לעבור את כל המכשולים שהנשים מערימות עלינו. זה לא היה נראה לך כמו פעולה טבעית כדי להעצים גברים? נו, אבל זה בדיוק המקרה, לירן. אם עכשיו מתחם
היה עושה כניסה לנשים, איך הדבר הזה היה מצטייר? הייתה מוקמת מחאה מאוד מאוד גדולה בתקשורת, הנה יש פה דוגמה חיה במאה ה-21 של אפליית נשים, שעלה אנחנו שומעים כל הזמן, והייתה קמה כל תרועה רמה, והמקום היה נסגר. מה את אומרת, שירה, אם היה מוקם מועדון כזה שלא היה מאפשר לנשים להיכנס, אולי הוא צודק, אולי זה באמת היה תופס כותרות גדולות בעיתון. נכון, אבל יש כאן עניין של רוב מול מיעוט, ושל חוזק או הון כלכלי או עמדות בחירות, מול פחות הדברים האלה. ובנקודה כזאת שבה בסופו של דבר גברים מהווים רוב בעולם העסקים ורוב גדול בעולם ההייטק, אולי כן יש מקום לאפשר אפליה מתקנת, מה שנקרא. דרך אגב, יש באמת אפליה מתקנת גם בדירקטוריונים ובמשרדי ממשלה, משריינים מקום לנשים. זה גם בפוליטיקה כמובן, זה לא משהו שהוא מקובל עליך? על אותו משקל אני חושב, לא? אתם מציירים פה תמונה שהיא תמונה סוציולוגית, אבל רבותיי, יש חוק במדינת ישראל, חוק איסור אפליה, שאוסר על אפליה מכל מין וסוג שהוא, גם מחמת מגדר. ולכן המקום הזה מבחינה משפטית הוא פסול. אלא אם כן הם משנים את המדיניות שלהם. אבל במדיניות הקיימת, במיוחד שהם מסייגים ואומרים, גבר יוכל להיכנס אם יש לו שותפות עסקית עם אישה, זה פשוט מעורר אבסורד משפטי. אני לא בטוחה שזאת... גם אני אגיד לך יותר מזה, זה מחזיר אותנו למשטרים של שנות ה-60 בארצות הברית. הרי כל המודל הזה לקוח מארצות הברית, ויש על זה מגוון רחב של תיאוריות ייצוגיות בימים אלה ממש. אנחנו חייבים להמשיך הלאה, אנחנו רוצים לדבר גם עם הנתבעת לירן ינקוביץ', אתה מוזמן להמשיך ולהזין לנו כמובן, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. ושלום לגלית בן שמחון, מנכ"לית ומייסדת של המועדון פנטרה, שלום לך. שלום, שלום, צהריים טובים. בוא נתחיל בסוף, פנטרה, אוקיי, אבל זה בא מפנטר, לא? כן, כן, זה בא מהמשפחה, פנטרה זה בעצם כל משפחת החפולים. אוקיי, פנטרה. וגם, אתה יודע, ליונס, הטיגרס, הבלק פנטר, יש משפחה שלמה. נכון, נכון. טוב, בוא נתחיל מהסוף, מהדוגמה האחרונה של לירן ינקוביץ', הוא אומר... אחרי ששפכנו את הטיעונים המאוד אינטליגנטיים שלנו, כן, והנחרצים, הוא אומר, תשמעו, אוקיי, קיבלתי את הטיעונים שלכם, אבל בואו נדמיין שאנחנו מקימים במועדון הפוך, רק לגברים, ולא נותנים לנשים להיכנס. הייתה כמה, כל צעקה גדול מאוד היה כמה, אני חושב, לא? העולם כולו הוא מועדון, בעולם העסקים אני מדברת, הוא מועדון אחד גדול של גברים, לא מדויק, תסתכלי מה קורה בענף הבנקאות, תראי כמה מנכ"ליות של בנקים. זה הדוגמה שכולם אומרים לי אותה, זה הדוגמה היחידה, ובזה זה מסתכם. המספרים מדברים בעד עצמם, אנחנו מדברים על 12% בלבד מנכ"ליות בעסקים, מדברים על 2% בלבד יושבות ראש דירקטוריון, אבל הדבר הכי חשוב, פנטרה מקדמת עסקים שבבעלות או שותפות נשים לצורך מטרה, לתקן ולהביא נשים לסגסוג ולהחזקת נכסים פיננסיים שאין להם היום. כמו שאנחנו יודעים היום, נשים מחזיקות בין 1-8% יש לי איזה ויכוח מהעון בעולם, אין להם כסף, הן צריכות יותר כסף כדי להיות... הכל נכון, מה היה מזיק? למה זה כל כך גרוע, כן, אם הייתם מעבירים את התכנים האלה גם לגבר, שאולי אפילו מעסיק נשים. זה יכול לפתוח את הראש גם למין הגברי, לאו דווקא לנשים. אני חושבת שהמקום החשוב ביותר שבגללו פתחנו את פנטרה, שלנשים חסר שני דברים עיקריים, ואותם גילינו שנים שאני עובדת בייעוץ עסקי וליווי של עסקים וסטארט-אפ ומיזמים. זה שני דברים עיקריים, זה קשרים עסקיים ונטוורקינג. בתוך זה אני מכניסה מודלים להשראה של נשים, כי המודל הגברי הוא המודל היום ששולט היום בעולם העסקים, ואנחנו רוצים לייצר מרחב בטוח שנשים ללמוד מנשים אחרות שמתמודדות עם אותם אתגרים שיש להם גם כאימהות קרייריסטיות וגם גם כקרייריסטיות וגם כאימהות, ואין להם מודלים להשראה שבאמת עוזרים להם לעבור את השלבים האלה שהן צריכות לעבור כדי להגיע לאותם עמדות. אבל אני חייבת לשאול, באמת אין כניסה אצלכם לגברים? אם נגיד יאיר בא, אתם מעיפות אותו החוצה? ממש לא. המיזם, קודם כל גברים מגיעים לפה כאורחים לפגישות עסקיות של כל הנשים שרשומות במועדון. אני לא רוצה להיות אורח. אני רוצה להיות חשוף לתכנים. אני רוצה לשבת שם ולהיות שווה בין שוות. אז קודם כל כך. בינינו, כמה גברים יעשו את זה? אולי טיפסתם על עץ גבוה מדי. בא גבר ורוצה להיות חלק מהעניין הזה. תאפשרו לו. זה לא באמת יקלקל לכם. וזה גם אולי גם יהווה דוגמה, אני חושב. אם גבר יבוא לבד ויפרוץ מקום של אישה שזקוקה מאוד,
למודל ההפעלה שלנו שקשור בקשרים עסקיים ונטוורקינג, ומיומנויות שחסרות אנשים בפקים, כי יש לנו פה בעצם אקסלרטור. האקסלרטור הזה מטפל באותם חסמים שיש לנשים בעסקים. אז מה שאני אומרת, המיומנויות שאנחנו פה נותנות לנשים, לא רק עם הקשרים העסקיים, מיומנויות אמיתיות שקשורות בלקיחת סיכונים, בהשקעות, זה דברים שנשים נמנעות מלעשות אותם. אנחנו מלמדות אותם, יש לנו פה קמפוס, אקסלרטור, שמלמד נשים במקום שהן הכי צריכות לקבל, והן לא מקבלות איזה עולם בעולם העסקי, והן בעצם מודרות מהעולם העסקי. אז אנחנו מלמדות אותם איך ללמוד את אותם מיומנויות, ולהצליח ולהגיע לרמות, יש בו לפחות שוויון מגדרי ברמה פיננסית וברמה עסקית. תגיד, מה אין להם מודל הפעלה אחר כזה. אם הוא יבוא ויתיישב שם לבד, מי שיש לו שותפם, או מנהלות בחירות בעסק, הוא תופס מקום של אישה שאין לה מקום כזה. אין מקום כזה. לעומת זאת, יש בערך 70 חללי עבודה בתל אביב שהוא יכול להיכנס אליהם ויכול לשבת בביטחון. נשים גם מגיעות לפה בגלל שזה מקום של נשים, כי זה מרחב פתוח שלהם ל- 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 להתחכך, לשאול שאלות, להעיז לשאול שאלות שהם לא העיזו לשאול אף פעם. אבל תגידי, מה תעשו עם התביעה הזאת? אני עוברת כאן עליה ונראה שיש לו תקדימים די טובים. אכן בית המשפט בישראל הוא נגד אפליה. נכון, אבל אנחנו לא מפלות, קבוצת מיעוט לא יכולה להפלות קבוצת רוב. אם אנחנו, הסיבה לקיומה של העסק עצמו, על פי חוק, יש יותר נשים בעולם, אבל אולי לא בעסקים. בעסקים, קבוצת מיעוט לא יכולה להפלות קבוצה, רק החזק יכול להפלות, בפעם אחת, ולכן אנחנו לא מפות. מותר לשונה להתאגד עם הצרכים השונים שלו כדי לייצר, לתקן מצב קיים. מה שאנחנו עושות זה אפליה מתקנת, ולכן אין בית משפט שלדעתנו יאשר כזו תביעה. והדבר הנוסף, עצם קיומו של השירות שלנו נועד ונבנה בשביל נשים. עם הכנסה של בדיוק, זה מבטל את עצם קיומו של המיזם. אין זכות שום למיזם. גלית בן שמחון, זמננו טעם לצערי, זה מעניין, יכולנו לדבר על זה עוד. מנכ"לית ומייסדת של פנטרה, תודה רבה. תודה רבה לכם. שירה דסנקה, כתבתם, תודה רבה על הסיפור הזה.